הזוהר הקדוש, דף היומי, שהוא השקפה, אנחנו נמצאים בפרשת תולדות. עמודים ז' עד י' א', שהוא מספר 3, בזוהר חדש תולדות, זה השיעור האחרון בזוהר חדש תולדות. ברוך השם, אנחנו גם מסיימים את הזוהר החדש, שזה עוד כתבים שנמצאו, שלא נכנסו לזוהר הרגיל, אבל הם שייכים כל אחד למקומו. אנחנו בעוד קפה. למדנו שיש פלישתים שחודרים לאדם. והפלישתים הללו, הפולשים האלו, שפולשים לאדם, לא מאפשרים לו לעשות את עבודת בורו. דוד המלך, עליו כתוב, וכיסו כשמש נגדי, והוא נשיא לעולם. דיינו, כל הבחינות האושפיזין שבאו כנגד שבעה הבחינות העליונות שנקראות חגת נהים, כנגדם נבראו בעולם גם בחינות תחתונות, שהם יהיו מרכבה לבחינות העליונות הללו. הבחינות האלה שנמצאו למעלה נקראים שבעה ימים עליונים, שהם ששת ימים עליונים, כפי הכתוב, כי ששת ימים עשה השם. מהו ששת ימים עשה השם? לא בששת ימים, אז אמר לנו הזוהר הקדוש באות ב', שששת ימים עשה, הוא עשה שישה ימים למעלה. שישה ימים זה שישה גילויים. מה צריך לגלות? צריכים לגלות את הקשר שלנו אל הבורא, שהבורא הוא טוב ומטיב. ההטבה השלמה ניתנת רק ליחד, כמו שאומר בתיקוני הזוהר, והיחד מתבטא בשכינה הקדושה. ואת השכינה הקדושה אנחנו מגלים דרך שבעה, אותם שבעה שניתנו לנו פה בעולם, שם אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף ודוד. אומנם כתוב הסדר שלהם, למדנו עם יוסף בתחילה על פי סדר הלידה שלהם בתורה, אבל הסדר של העבודה כנגד אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, שהם נצחות, יוסף הוא בחינת היסוד, ודוד המלך הוא בחינת השבת, בחינת המלכות, שכאשר נגלה את בחינת דוד המלך, שהוא יבוא לעולם והוא יעשה את התיקון של המשיח, אז אנחנו נוכל לגלות את כל הגילויים הנקראים שבעה ימים, שהיום השביעי יגלה גם את ששת הימים. רק בששת הימים אנחנו עובדים על הפרטים. כשעובדים על הפרטים, אנחנו עובדים דרך השמאל, ולמדנו שהשמאל יוצר מחלוקת, והמחלוקת נקראת תרחה. ומי שלא טרח בערב שבת, מה יאכל בשבת? מאיכן יאכל בשבת? לכן התרחה שנקראת מחלוקת, היא מבטאת את התרחה שיש לנו בכל השיטה אלפי שני, עד הגילוי הגדול של משיח צדקנו, שנקרא דוד המלך. ככה האדם צריך בכל פעם לגלות בחינה אחרת מאותה באר שנקראת מלכות, והבאר הזאת היא תתבטא בסוף, כמו הסיפור בבת שבע, שהיא תבוא בצורה שלמה. אמנם בת שבע בהתחלה תבוא בצורה של חושך ולא אור, כי ברגע שהייתה נשואה לאוריה, אז היה בחושך ולא אור. מדוע? כיוון שזה היה מצב האלף של המלכות, ובמצב האלף יש אור גדול אמנם, זה אור יודקי, אור של חוכמה עליונה, אבל אי אפשר לקבל את האור הזה אם לא עושים את התיקון של החסדים. לכן היה צריך קודם שאוריה ייקח אותה, כדי שתגלה את ההשתוקקות שלה, ורק לאחר מכן דוד לוקח אותה, וכאשר דוד לוקח אותה, את הבחינה הזאת, אז הוא מוליד את בחינת השלום, דהיינו את שלמה המלך, מלך שהשלום שלו, וגם שבת נקראת שלום, ועל כן הוא מוליד את בחינת שלמה המלך, שבונה את בית המקדש,
שהוא כנגד הקשר בינינו לבין הבורא יתברך. אותם בחינות של השבעה הימים העליונים, שאותם אנחנו צריכים לפעול מלמטה, מתחילים באברהם שהוא הגר הראשון הקדוש של העולם. וכתוב שכל מה שברא, הקדוש ברוך הוא למעלה, ברא כנגדו למטה. ויש לנו את התורה הקדושה, שדרכה אנחנו יכולים לעשות את העבודה. וצריך לחבר אותה לתורה שבעל פה. אז אנחנו מתחילים באברהם, שהוא הגר הראשון, הוא מידת החסד, שרצה לעלות למדרגתו. אז הוא לא יכול היה לגלות מדרגתו עד שלא השיג ועשה עבודה כדי להשיג את הקטר חוכמה בינה שנמצאים מעליו. ודיברנו על זה שאז היה בן שלוש וגילה את בוראו, ורק כאשר גילה את בוראו על ידי העבודה של הבינה, שיכול היה לבוא במחלוקת עם נמרוד, והעבודה של ההשראה העליונה שהתגלה לו הקדוש ברוך הוא, ומזה השיג אמונה שלמה שכתוב היאמן בהשם, אחרי שקיבל את עניין שגר יזרעו, גר יזרעך בארצו להם, ועבדו ועינו אותם 400 שנה, אז קיבל את האמונה השלמה. ואחרי שעשה את העבודה הזאת, אז יכול היה לגלות את בוראו. וכל העבודה הזאת גם התמצתה עוד בארם נהריים, בבחינות יותר שורשיות. אנחנו לא מדברים על הכל, אי אפשר לספר את הכל, פה בשיעור קצר כזה, אבל אברהם אבינו, שהוא היה הראשון, יודע שלאדם יש קליפות שמפריעות לו לעבוד. כי אחרי שבירת הכלים ואחרי חטא אדם הראשון, נהיה בניין לקליפות. והקליפות הללו פולשות לאדם וגורמות לו לעיוותים, לעיוותי מחשבה. והעיוותים האלה הם לטובתו. הם לטובתו כי הם עוזרים לו, העיוותים האלה, לעשות את העבודה לאט לאט, וכל פעם לעשות את העבודה על דבר אחר. ולכן העיוותים האלה, כמו העיוות של תפיסת הגשמיות, עוזרת לאדם. בא מלך פלישתים ואומר, אותם פולשים, ואומר לו, תראה, אני פה פולשתי לתחום של הקדושה, לארץ ישראל, לרצון שהוא ישר כל, כי אתה לבד, בלעדיי, אתה לא יכול. בוא נעשה ברית בינינו, שעד שאתה לא גומר את העבודה, עד שלא יבולע המוות לנצח, אתה עדיין מסכים שיהיה קליפות בעולם. כי אם לא יהיה קליפות, והפרי תגלה אותו ככה לעולם, כשהוא בוסר, אז עוד פעם אתה תחטא. יתגלה הרצון הגדול של דוד המלך, יבוא המשיח לא בזמנו, ואת לא תוכל לקבל אותו. אומר לו אברהם אבינו, בוא נעשה ברית. מציב אברהם שבע כבשות הצון, וקוראת איתו ברית. ולמה הוא רומז? להביא מלך, מלך פלישתים, שלא ישלטו עליו, על הפלישתים בניו של אברהם, מטרם שיגמרו את העבודה הפנימית. איך גומרים את העבודה הפנימית? משתלמים כל צדיקי אמת לגלות את השכינה הגדולה, הקדושה, בכל רבדיה, בכל צדדיה. כאשר יגלו את כל הצדדים של השכינה הקדושה, שהם זין צדדים, אז יוכלו, בבחינה השביעית שהיה משיח, של דוד המלך, אז יוכלו לעשות את העבודה. דוד המלך לוקח כבשות דווקא, כבשים דווקא, כבשות הצון, מכיוון שכבש זה קו ימין, לעומת עז שזה קו שמאל. אברהם אוחז בחלק שלו. אגב כך, מספר לנו הזוהר, שמי ששוחד תוך צון לא מסתכן לעולם. מה זה תוך צון? תוך צונו של הקדוש ברוך הוא. מי שנמצא עם הצון, דהיינו אלה שמקבלים עליהם רועה, שמקבלים שיש קדוש ברוך הוא שנמצא בסביבתם,
של תלמידי חכמים, אז לא ניזוק לעולם, לא מסתכן. אבל מי שנמצא בין העזים, שאיז זה צד הדין, שהם אומרים, גם אני רוצה לעבוד השם, אבל אני מדען, אני עובד בדרך המדע, זה העז. אז יש כמה חוקרי דינים, יושבים כנגדו להסתות אותו, ולא הולך בדרך של אמונה, הולך בדרך של דין, והמקום הזה הוא קשה מאוד. מתי כן אפשר לעשות את העבודה? רק כאשר נעשתה עקדה ביצחק. ויצחק בא לעשות את העבודה מצד הדין, אבל הוא מחויב לעקדת יצחק, שהוא יתקלל גם במידת החסד. אחרת אין קיום ליצחק. ולכן יצחק לא יכול לפגוש את רבקה, אלא בגיל 37, כאשר הוא מקבל בגיל 37 בעקידה את מידת החסד, אז לאחר ג' קווים, שעושה אחרי 3 שנים שנקרא ג' קווים, אז לוקח את רבקה לאישה בגיל 40, וכנגד זה הוא הרי צריך למצוא אותה. איך הוא מוצא אותה? אחד הסיפורים שהוא מוצא אותה, זה שיצחק הולך לכרות ברית עם אבימלך. ומה הברית? הוא צריך עוד פעם לגלות את הבאר. אבל הוא קורא לבאר שיבה. ואברהם קרא לו באר שבע, לא שיבה. למה? כי הוא בא מצד הדין, מצד הדין בא מצד המלכות. לכן הוא קורא אותה שיבה. אבל השם שלה נשאר באר שבע על שם אברהם אבינו. מה מיוחד? איך אנחנו רואים את הייחוד ביצחק? שכשיצחק בא לעשות את העבודה, אז הוא קרא לה בהתחלה הבאר שחפרו, שנקראת וישב יצחק עם באר על חי רועי, הוא היה צריך לחפור עוד פעם את הבארות. מדוע? אם אדם הלך באמונה, במידתו של אברהם אבינו, ואמר אני מאמין להשם, אני מאמין לדברים הגדולים, אני הולך אחרי הדרך הזאת, אני מקבל על עצמי באמונה את דרך השם, אז הוא חופר בארות ומוצא באמת את השכינה הקדושה. אבל לאחר, ומידת האמונה הזאת לא יכולה להיות תמידית, כי הרי הוא צריך לקבל את זה גם ממטה למעלה. ואז כשמתעורר הרצון לקבל שהוא נקרא מבחינת יצחק, אז אנחנו רואים שכל הבארות האלה באים פלישתים וסותמים אותם. למה? מאיפה הם מקבלים את הכוח לסתום אותם? כי כבר למדנו שאברהם עשה איתם ברית. אז הם באים ורואים שאברהם גילה את הבאר. אומרים לו, אוקיי, אתה גילית, אתה הסתלקת מהעולם, נגמרה הבחינה הזאת של חסד, צריכים לגלות אותה גם במידת הגבורה של יצחק. אז הם סותמים אותה. מה עושים בני אדם? בני אדם חוזרים לעבוד עבודה זרה. וכל העולם הפנימי שלהם שמם, כי האמונה נסתמה על ידי הפלישתים, על ידי אפר, שנקרא רצון לקבל, וצריך עוד פעם לחפור. כשבאים עבדי יצחק לחפור את הבאר, הם פוגשים קודם את צד השמאל, שנקרא שטנה. כאשר פוגשים את צד השמאל, חופרים את הבאר, אומרים, רגע, בבאר הזאת יש שמאל. אומרים, כן, אבל שמאל לא יכול להצטרף לקדושה. רק הממצאי של השמאל יכול להצטרף לקדושה. אז הם מחפשים את הבאר הזאת. אחרי שהם רואים את הצד של השטנה, אז הם חופרים, שהוא, סותמים את זה פלישתים, אומרים להם, בקו שמאל, זה לא התיקון שלכם. אומרים, למה? הרי אנחנו עבדי יצחק, ויצחק הוא קו שמאל. אומרים, כן, אבל קו שמאל צריך להיות קו שמאל של קדושה. גם בקו שמאל, אם עובדים בקו שמאל, אז צריך להיות ג' קווים בקו שמאל. ולכן אתם צריכים ג' קווים, כמו שראינו בחגי תשרי שיש ג' קווים. לא כמו שיש רק בפסח, חג אחד. אז הם סותמים, ולכן אברהם בפעם אחת יכול היה לעשות את זה. אבל הם היו צריכים בג' בחינות. לאחר מכן, הם באים וחופרים בערך אחרת, ששמה רחובות. רחובות זה קו ימין בעבודה. הם פוגשים דווקא את צד האמונה, כמו הנקודה הפנימית של אותה אמונה, שהיא כמו יום הכיפורים, והבחינה הזאת של קו ימין שבאים לפנימיות, באה ומתבטאת גם בסוכות, ואחר כך הוא מוצא, כמו את שמיני חג עצרת, שהוא מוצא את הבאר, שהיא באר שבע, שהיא הבאר, שהיא כנגד קו אמצעי של השמאל. קו אמצעי של השמאל, לכן הוא קורא לה שיבה שהיא מקו שמאל, וזאת אותו באר שנקראת הבאר של אברהם, שהיא השכינה הקדושה. גם יעקב בא ומוצא את אותה באר.
כפי הכתוב, וירא והנה באר בשדה. מה הוא ראה? מה זה ביער? מה הוא ראה? הוא ראה את כבודו של הקדוש ברוך הוא. הוא ראה את באר שבע, ואומר ללבן, ללובן העליון, אהב אותך, שבע שנים ברחל בתך הקטנה, כי היא מייצגת את השכינה, ולא לאה. לאה היא אחוריים דאבא ואמא, היא הרצון הגדול, אבל שהוא עדיין לא מתוקן, הוא רצון פנימי אמנם, רצון עליון, אבל זה הרצון מצד העליון. הרצון שנתן לי העליון הוא רצון עדיין לא מתוקן. אני צריך לתקן אותו מבחינתי. ולמה צריך לתקן אותו מבחינתי? מכיוון שאם אני רוצה לתקן אותו, אז אני צריך לעשות עבודה. והעבודה הזאת לא יכולה להתקיים אם האדם לא מוכן לעשות עבודה. הוא עושה שבע שנים על הבחינה שלו שנקראת תפארת. למה אצלו יש גם את השבע שנים? כנגד שבעה הכבשים. הוא יודע שצריך לעשות את כל הבחינות שהוא צריך להתקלל מהם עד שיעשה תיקון שלם. לכן הוא עובד שבע שנים בשביל רחל ביתו הקטנה. אז ראינו שגם משה ואהרון עשו עבודה. וגם אברהם, יצחק ויעקב, ויוסף ודוד, תכף נראה מה הם, למדנו גם אותם. זה אומר, כנגד אלו שבעת הצדיקים, ציווה הקדוש ברוך בתורה, להקריב קורבן מוסף בזין פעמים בשנה. למה מוסף? כי אנחנו רוצים להגיע לשכלול, לא רק לקיום. והשכלול לא בא בשלוש התפילות שהן עיקר, אלא במוסף שזה עניין של תוספת. כי השכלול הוא עניין של היתר דבקות. לכן יש חשיבות גדולה לעניין המוסף. ואומר שיש שבע פעמים בשנה קורבן מוסף. איזה שבע פעמים? אז אומר כך. בשבת זה קורבן מוסף כנגד צדיק יסוד עולם, שנקרא כל. ונקרא שבת. וכל בחינות השבת זה בחינה אחת, שזה הקורבן כנגד יוסף. בראש חודש מקריבים קורבן מוסף, וכל ראשי החודשים הם כנגד המלכות, שזה הקורבן השביעי, כנגד דוד המלך. למה זה לא קורבן שלם? מכיוון שזה עדיין חיבור של אמונה שלמה בשבת. וזה יתאחד הקורבנות האלה בשבת כולם. רק היוד, וכרגע כל הזיווגים נעשים מבחינת היסוד ולא מבחינת המלכות, אז היא יצאה מבחינת השבת, אבל היא תחזור לבחינת השבת אותה אמונה, כי כל החודשים יחזרו להיות גילויים, כי כרגע פועלים אותם רק מבחינת חודשים שמביאים ליום טוב, ושבת זה הגילוי הגדול, ואי אפשר לפעול את המלכות בגילוי הגדול, לכן פועלים אותה בראש חודש. שדווקא שמה צריכים להרגיש את החיסרון של אותה מלכות. בפסח, כנגד אברהם. בשבועות, המוסף הוא כנגד יעקב. בראש השנה, כנגד יצחק, ששמה זה עניין של גבורה, מזכירים את עקדת יצחק, זה יום הדין. ביום הכיפורים כנגד משה שהוא נצח. בחג הסוכות כנגד אהרון. מה המוסף של שמיני חג עצרת? כנגד אהרון שהוא הוד. ואלה זין עננים שחופים על ישראל בסוכות, הם כנגד אהרון. וכשאלו השבעה, חגת נעים, מתווספים בברכות, אז כאשר כל המוספים האלה יוכלו להתאחד, וכל המועדים יהיו בטלים בגילוי של האסתר,
בטלים כקטן לבטל בפני גדול, אז הגדולה תהיה בבחינת משיח צדקנו, שיגלה בבחינת אור היחידה, שכמו שבא ממטה למעלה ביום הפורים, כך יוכל לבוא גם בהתאחדות שלו עם הממעלה למטה, שממטה למעלה זה רק היה ביקוש, זה עוד לא דבר שלם, ויכול הכל להתאחד כשיגיע משיח צדקנו, וכל העולם יהיה בשלמות גדולה, וזה מבחינת המוספים, שיש להם חשיבות גדולה, שאדם יראה שהוא עושה מעבר להכרח, אבל באמונה, כנגד אותם פולשים, אותם עיוותים, שבאים ורוצים לקחת מאיתנו את הרצון לקדושה. אז עד כאן סליק פרשת תולדות, ובעזרת השם, נמשיך כך בפרשות הבאות, פרשה באה ויצב, הישב, ושלח, בעזרת השם, אלה, זה מה שיש לנו, לא את כל הפרשות יש להם את התוספות האלה בזוהר החדש, ואת אלה נלמד בעזרת השם בשיעורים הבאים. תודה רבה.